הפה כזה הופך להיות טעם לוואי של דגים לא טובים ובריח לא טוב. אז אני לא אהבתי את זה בלשון המעטה. ממש ממש לא טוב. בוקר טוב חברים, מה קורה? מה נשמע? טוב, היום אני רוצה לעשות איתכם סרטון מגניב כזה ונחמד של טעימת חטיפים וממתקים שאני מעולם לא טעמתי. יותר ייחודיים, יותר מגניבים כאלה. אני בטוחה שחלק מהדברים פה אתם אולי מכירים או ראיתם. וזהו, אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. טוב, אז חטיף ראשון שהוא מאוד מסקרן אותי זה הדבר הזה, שזה חטיף אצות ים עם מלח ים. נראה לי מאוד מגניב, אני אוהבת חטיפים מלוחים, פחות מתוקים, וזה מסקרן אותי כי הבנתי שיש אנשים שאומרים שזה ממש ממש טעים. אז בואו נראה. זה כזה חמוד עם מיניון. אוקיי, זה נראה ככה. ממש כמו אצות ים. וואי, זו פעם ראשונה שאני טועמת דבר כזה. תראו איזה דק זה. תבינו כמה דק זה. טוב. מאוד מוזר. זה טעם של דגים, אבל ממש. אני לא יודעת, אני פחות אהבתי את זה. יש לזה טעם ממש ממש חזק של דגים. וכאילו, זה כזה, כל הפה כזה הופך להיות טעם לוואי של דגים לא טובים ובריח לא טוב. אז אני לא אהבתי את זה בלשון המעטה. ממש ממש לא טעים. אז נראה לי אני אדרג את זה בין 1 ל-10, לפחות ל-3, וזה, לא יודעת, עשה לי טעם נוראי בפה. טוב, החטיף הבא זה הולך להיות מתוק. מקווה שהוא יעביר לי את הטעם שיש לי בפה, למה זה היה ממש אינטנסיבי. נראה לי אני אלך על זה. זה חטיף שמצאתי האמת באיקאה, במקרה. אחי אמר לי שזה ממש טעים, שאנשים אוהבים את זה. אני לא ראיתי ולא שמעתי על החטיף הזה. נראה לי ממש מגניב, זה אמור להיות שוקולד עם בפנים קרמל מלוח. שוקולד חלב ומילוי בטעם קרמל ושברי שקדים. נשמע טעים, לא נשמע משהו שהולך לאכזב אותי. כמו העצה. אז בואו נראה, ניקח פה אחד. זה גם בא כזה, זה בא כזה סגור, מגניב, כאילו נראה לי מאוד נחמד כזה לחלק את זה, שזה בא כזה יחידות. אז בואו נראה, נפתח. שוב, מה יכול להיות רע בחטיף קרמל? נשמע טעים. נראה ככה. אוי, קשה. וואי, זה מזכיר לי משהו. ממש טעים. קשה מאוד. כן, ממש צריך לשבור עם השיניים. וזה טעים. מתוק בטירוף, כי יש בפנים קרמל כזה קשיח. הוא מזכיר לי איזה חטיף שכבר אכלתי. שוקולד שכבר אכלתי, אבל זה ממש טעים. אני בן אדם שאישית לא אוהב יותר מדי מתוק, וזה קצת מתוק לי מדי, אבל סבבה. כאילו, זה נחמד כזה אחד ביום. סבבה. אני אוהבת את זה. אני מדרגת את זה משהו כמו 7. יפה. טוב. הממתק הבא שלנו זה הולך להיות מהדורה חדשה של קינדר, שיצא ממש עכשיו. אני מאוד אוהבת קינדר, אני מכירה את כל הסדרות, כל מה שקשור בזה. אני עובדת הרבה עם שוקולדים וקינדרים במארזים שאני מכינה. וזה נראה לי מאוד מסקרן, זה יש בפנים. אמור להיות שוקולד חלב, בואו נראה מה רשום פה.
ופל קקאו במילוי של שכבת שוקולד, חלב וקרם חלב עם פירורי ביסקוויט. שמע, לא מאכזב, בוא נגיד ככה. וכמובן, הם תמיד עושים את זה ביחידות, ותראו איזה חמוד זה כזה קטן ומתוק. אני אוהבת את זה. אני אוהבת את האריזות האלה, שזה כזה בול בשביל הטעימה. נפתח. אוקיי. כמו בול עץ. זה נראה ככה, זה ופל כזה. נראה לי כזה פריך. בוא ניתן. ממש סבבה. לא רע. בפנים יש את הטעם המוכר של קינדר. אבל בחוץ זה כאילו זה המעניין, שזה מין ופל כזה שהוא פריך כזה. מאוד אהבתי. אני אוהבת קינדר. הם מוצלחים בכל השוקולדים שלהם כמעט. ממש ממש טעים. אני חושבת שלזה אני אתן 9. טעים מאוד, קליל. מביאים לכם את זה בחבילה, כל אחד כמו אצבעות כאלה. מאוד מגניב, לא מתוק מדי כמו קינדר. אני אוהבת. נעבור לחטיף הבא. טוב, החטיף הבא, או יותר נכון השוקולד הבא, זה גם של קינדר. זה ביצי ופל מצופים שוקולד חלב ממולאים בקרם חלבי ואגוזי לוז. זה קינדר בואנו שאני רואה שהוציאו למהדורת חנוכה, אני לא יודעת אם זה תמיד נמצא. ויש מצב שזה באותו טעם של הקינדרים הרגילים, אבל זה נראה קצת שונה מבפנים. גם הקינדר הזה נראה קצת יותר גדול מהמיני הרגילים. טוב, אז בוא נטעם, יכול להיות שזה יהיה בטעם שונה. בוא נראה. מה, איזה חמוד זה. מתוק. טוב, בוא נטעם. אתם רואים? זה כאילו, זה טיפה גדול. בדרך כלל המיני קינדר הוא משהו כמו חצי מזה. אני מתה על קינדר. על הביצי קינדר. טוב, ככה זה נראה מבפנים. אחד החמודי. אתם חושבים שאני צריך לפתוח את זה לשתיים? לא נראה לי. בואו ניתן בזה פשוט ביס. מוי. טוב, זה אותו טעם. פשוט קצת יותר גדול. זה בול אותו טעם. וואי. אין על ביצי קינדר. אין על ביצי קינדר. פה פשוט יש את השכבה הזאת של האגוז הזה בפנים, ושל הקרמים שהם מכניסים בפנים, זה לא חלול. כמו הביצי קינדר הגדולים הישנים של פעם. מאוד מאוד טעים, אני אהבתי. נתת לזה 10. אולי 9 כי זה לא גדול. טעים בטירוף. זהו, אז נעבור למוצר הבא. טוב, אז המוצר הבא, והאמת שזה המוצר האחרון, זה פריים, שזה בעצם שתייה, מי שמכיר, אני מניחה שרובכם מכירים את השתייה הזאת. שמעתי עליה, ראיתי אותה בכל מיני מקומות, אף פעם לא ניסיתי. מעניין אותי לנסות. לקחתי משקה אנרגיה מוגז עם מי קוקוס בטעם תות, אבטיח דל קלוריות. נשמע די רגיל, אבל בוא נטעם. מי קוקוס עם תות ואבטיח, לא בדיוק את השילוב הזה טעמתי אי פעם, אבל תות כולנו מכירים. בואו נראה.
אני אוהבת את העיצוב של השתייה שלהם, כאילו תראו איזה מהמם זה. ויש פה את הפתח השחור, אני מתה על העיצוב הזה, מה זה? מתאים לי עם מלאק. טוב, יאללה, בוא ניתן. מריח כמו פשוט תות. מעניין. כאילו לא ממש מרגישים את האבטיח, גם לא ממש מרגישים קוקוס בכלל. כאילו הדומיננטי פה הוא יותר התות, ולא יודעת למה הם רושמים שזה משקה אנרגיה, זה לא ממש מרגיש ככה, אבל האמת שזה די כאילו טעם כזה מוכר, זה לא עכשיו איזה משהו שלא טעמתם אי פעם בחיים שלכם. מי שיודע מה זה המשקה תות המוגז הזה של נגיד, לא יודעת, קריסטל, האלה המוגזים, זה ממש דומה לזה. אז כאילו זה לא אקסטרה מיוחד, אבל כן טעים, כאילו אני יכולה לראות את עצמי יושבת ושותה את זה, מה שכן שזה עולה הון, הדבר הקטן הזה עולה ממש המון. אבל וואלה כן, זה טעים, זה ממש נחמד מי שרוצה לנסות, כאילו עכשיו אני לא מאמינה שתתחילו לקנות בהמוניכם על בסיס יומיומי, כי שוב זה די יקר, אבל כן זה טעים, כן זה נחמד, אני אוהבת את האריזה, פשוט מאלף, וזהו, נראה לי שפשוט אני אתן לזה, אם זה בין 1 ל-10, אז משהו כמו 7. זה טעים, זה די רגיל הטעם של זה. לא מרגישים כל כך את הקוקוס, כמו שאמרתי, גם את האבטיח לא בדיוק מרגישים, יותר התות הוא דומיננטי. והמחיר שהוא פשוט נראה לי מוגזם מדי, אבל כנראה שככה מייצרים טרנד ואת כל מה שבא מטיק טוק, מכל מיני אנשים שמגדלים את התעשייה הזאת וגורמים לזה פשוט להיות יקר. וזהו, נראה לי שאני אתן לך לזה, כמו שאמרתי, 7. וזהו, נראה לי שפה נסיים את הסרטון, היה ממש ממש טעים. רוב הדברים פה חוץ מההצעה, שזה נורא. עד עכשיו בוא נגיד שקצת יושב לי הטעם הזה, אז אני ממליצה לכם לא לקנות הצות. זה טעם של ים, אבל בסדר, אם מי שאוהב, תהנו. וזהו, פה נסיים את הסרטון, אז שיהיה לכם אחלה יום. מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם. זהו, ביי חברים.